כן. אחלה. לא זו הדרך, רבותיי. אז מה כן הדרך? אלפי שנים עמד העם שלנו בפני מצבי עוני ושפלות וביקש אמונה ותקוות שמיים מלמעלה. כעת צץ לו פתאום, כמו במקומות אחרים, רעיון חדש, מהפכני, רעיון הקמת וחזרה לייסוד ארץ תקוותו, ארץ ישראל אמונתו. הרעיון הזה, כמו בעמים אחרים, צץ לו על ידי אדם שאיש אינו יודע מיהו, אך שמנהיגיו של הרעיון אינם אנשים העומדים בתווך שבין האמונה החזקה והסבלנות לחכות למעשה הניסים, לבוא המשיח, אך בכל זאת יש להם זיקה חזקה לעמנו ולמורשתנו. רעיון זה היה והינו הקמת יישוב ארץ ישראל. לא אוהבי היהדות ולא שונאיה ציפו לרעיון שכזה בזמן שכזה, ואף אחד לא יכל להתעלם מרעיון זה. אך רעיון זה לא קם על הפועל. ולמה זה? כל רעיון בבסיסו חייב לעמוד על 3 משפטים. הראשון, השגת התכלית הידועה היא צורך מרגש לליבנו. השני, פעולות ידועות הן האמצעי להשגת התכלית. והשלישי, שפעולות האפשרויות אינן גדולות מכוחנו ושוות את המאמץ לשם מטרת ליבנו. זמנו של העם עוד לא הגיע. מאז חורבן בית ראשון אין העם בעל רצון ואהבה כאומה, אלא כעם בעל קשר דתי שהיחיד והפרט חשובים יותר מהכלל, בזמן שההפך הוא הנחוץ. חובבי ציון שכנעו אנשים רבים לעלות לארץ ישראל בטענות של כך וכך דונמים וכך וכך כלי עבודה, ותהיו מאושרים ותעזרו לתחיית העם היהודי. אך הדבר הזה עוד לא קרה, והמשפחות לא יודעות מה עליהן לעשות. והציונות נידונה לכישלון במצבה הנוכחי, ועליה לשוב לעם ולהחדיר מחדש את האמונה והאהבה, כי הם הבסיס, השורש, היסוד והתכלית בהקמת יישוב ארץ ישראל. לא זה הדרך. אחי, סיימת? ומי אתה, אדוני, שמטיל ביקורת זו על תנועה כה גדולה כמו הציונות, אם אפשר לדעת? אני אחד העם. ומה שמך? שמי אמיתי הינו אשר צבי גינצברג. רגע. כיצד אתה שומר כך את התנועה הציונית מדינית בחריפות כזו? האם בכלל פגשת באחד המנהיגים שאתה משמיץ בטענותיך? פגשתי בפינסקר ובלילינבלום ובכלל מאנשי תנועת חובבי ציון, שבעיקר אליהם מופנית הביקורת, ואותם אני מכיר כמישהו שהיה חברם. גם עם דרכו של דוקטור הרצל אינני מסכים, אך בכל זאת הגעתי לקונגרס הציוני הראשון, אך שוב לא יצאתי מרוצה. ומה פעילותך? הייתי כותב לעיתון המליץ, ושם פרסמתי את המאמרי הראשון, לא זה הדרך. יסדתי את אגודת בני משה שאני מנהיגה, ביקרתי כמה פעמים בארץ ישראל על מנת לבדוק את אפשרות להפיכתה למרכז דתי עבור העם היהודי, וכעת אני עורך עיתון השילוח, הירחון הספרותי החשוב ביותר בתנועה הציונית. אני גם עומד בראש ההוצאה אחי אסף. שתי הפעילויות הללו משאירות לי הרבה זמן לכתיבת מאמריי ודעותיי, ובנוסף ניסיתי להוציא אנציקלופדיה בנושא היהדות לנוער, שהתחנכו על דברים חשובים, אך הדבר לא עלה בידי. אם כך, יש לך דבר להוסיף, אדוני חדם? ארץ ישראל צריכה להיות מרכז לעם היהודי, מרכז ליהדות, אך עוד לא הגיע הזמן להפיכתה ללאומו של העם היהודי. חייבים אנו לזכור זאת. הדבר יגיע, אך לא עכשיו ולא בזמן הקרוב. יום טוב ובעזרת השם שתהיה לכם הרבה הצלחה. וואי, שתדע לך, אתה אחד העמים, לא ה... שמעתי איזה אחד, הארכיאולוג העירום. מה הקשר עכשיו? יש לו קטעי מעבר ממש מגניבים כאלה. מה באמת? קטעי מעבר לא מאפנים ודלי תקציר? כן, הוא ממש לא עושה מעצמו צחוק. תתרחקו קצת. 3, 4 ו... יו מירי, מאיפה הבאת את הכובע? זה מקבילי. אוקיי. כדי לסכם את הערב, הזמנו אל האדם פשוט, אדם אדיר ביכולתיו ובחזונו. הוא עלה הנה מקרואטיה בתחילת שנת 1923, בעקבות אהבתו לארץ ישראל ותקווה להגשים את הרעיון הציוני שלו. שלום למרקסיסט. היי. מה קורה? בסדר. איך אתם? גם בסדר. קול. טוב אחי. איך הייתה העלייה? נוראית!
לא הייתה לנו עבודה, כי המצב במשק אחרי המלחמה הגדולה היה מאוד קשה. אף אחד לא חיפש עבודה לא מנוסה. עיקרי המושבות העדיפו להעסיק ערבים בעלי ניסיון עלינו. וכך היה גם בכל מפעל אליו פניתי. תוך שבועיים בארץ, המצב שלי כבר היה די נואש מבחינה כלכלית. ולא רק זה, גם הגורמים המדיניים, ההסתדרות הציונית והממשל הבריטי התנגדו לעלייה המונית והמבולגנת. גם אחרי שהצלחתי להשיג עבודה זה היה בבושביצות. לא דבר הכי כיפי. היו לי עקיצות במקומות שאני מעדיף לא לדבר על זה. זה לא נשמע כל כך נחמד. מה היו הדברים הטובים בעלייה? קודם כל, בראש ובראשונה, באמצעות העלייה הצלחנו להגדיל את האוכלוסיית ישראל היהודית בכמעט פי 2, לגודל בלתי נתפס של 90,000 איש. נחמד. יאו. מה חוץ מזה? בוא נראה. אוקיי. היה לנו בפעם הראשונה צורות התיישבות חדשות, קיבוץ והמושב העובדים, שנוצרו אחרי שחיפשנו פתרונות שאפשרו חיי שיתוף פעילים. הקיבוץ היה בעצם קבוצה, כמו בעלייה הקודמת, רק גדול יותר, ומותאם להתיישבות נרחבת יותר. אני, לעומת זאת, התיישבתי במושב עובדים, שגם הוא היה צורת התיישבות חדשה באותו זמן. הרעיון היה שלכל אחד יש משק משלו, אבל יש לו גם מאפיינים שותפים, מוסדיים, ציבוריים וכלכלה שיתופית. נחמד. כן, קול. מה חוץ מזה? טוב, הקמנו את הסתדרות העובדים, האיגוד שאסף אליו את כל העובדים היהודים בארץ ישראל, ותורם המון לחיזוק כוחם של הפועלים העבריים. עזר לנו לכבוש את העבודה ולפתח תרבות עבודה עברית. חוץ מזה, המון עובדים עבריים נכנסו למעגל התעסוקה בענפים רבים, סלילה, בניית גשרים ובנייה עירונית, סבלות ועוד. כמובן, היו גם ייבוש ביצות, אבל אני לא רוצה לדבר על זה. טוב. כן. תודה רבה על הרעיון וכל זה. קול.